פורים הוא חג מאוד מוזר. הרב קרליבך אומר שאת כל החגים אפשר לעבור איכשהו בשלום, גם אם אתה לא כזה בן אדם עמוק. יש את פסח, שאנחנו מבינים שהעיקרון שלו זה לצאת מעבדות לחירות וכל מה שקשור לזה. יש את, יש לנו, אנחנו מבינים את פסח, אנחנו אוהבים את חנוכה, אנחנו מרגישים את יום כיפור. אבל פורים הוא קצת יוצא דופן. פורים זה חג שיש בו פער עצום בין החוץ לפנים. בין הרעיון העמוק של פורים לבין איך שזה נראה בפועל. בפועל פורים זה נראה לנו חג של שיכורים, חג של ילדים, אנחנו מתחפשים בפורים. יש בו צד מאוד מאוד חיצוני ומאוד אפשר להגיד אפילו הופכי לקדושה. מצד שני אומרים לנו, תדעו לכם, פורים זה לא מה שאתם רואים. פורים זה חג. רבי נתן כותב שפורים זה חג שהוא המפתח לגאולה. אני קוראת, רבי נתן כותב שעכשיו ההתחלה של הגאולה ותיקון כל העולמות הוא מפורים, שהוא מחיית עמלק, שהוא עיקר הגאולה של משיח. זאת אומרת, מצד אחד אנחנו קוראים שפורים מושווה ליום הכיפורים, לזה שיש מאחורי פורים סוד מאוד גדול, אבל מצד שני הביטוי של זה בפועל הוא מאוד הופכי לרעיון הגבוה. אני רוצה לפתוח סוגריים ולדבר קצת על הפער הזה. חלק מהמורכבות של העולם קשורה לפער שבין הפנים לחוץ. יש במציאות שלנו הרבה תחומים שבהם יש פער מאוד גדול בין הפנים לבין החוץ, בין הרעיון לבין איך שזה בא לידי ביטוי. אחד המקומות, אני חושבת שזה בא לידי ביטוי בצורה חריפה ביותר, זה בתהליך של לידה. תהליך של לידה, אנחנו יודעים שמבחינת המציאות האמיתית, מה שקורה באמת זה שמופיעה נשמה חדשה לעולם. עכשיו, שמופיעה נשמה חדשה לעולם, זה אמור להיות אירוע דרמטי ביותר, אירוע שיש לו גם עוצמות מאוד גדולות וגם משמעות מאוד עמוקה. ואם היינו, אנחנו הבמאים של התהליך הזה, אני חושבת שהיינו היינו מתארים לעצמנו תהליך מאוד מאוד ציורי, מאוד מאוד קסום, מאוד מרגש, מאוד חגיגי. ומה בפועל? בפועל, בוא נאמר ככה, זה תהליך א' מאוד כואב. דבר שני, הוא תהליך לא מי יודע מה אסתטי, ומאוד לא פוטוגני. יש בו פער עצום בין הרעיון לבין איך שהוא יוצא לפועל. אני רוצה לתת עוד כמה דוגמאות. אנחנו פוגשים לפעמים נשים שהן יכולות להיות יפהפיות, ושהפנימיות שלהם היא מאוד עלובה. כן, אנחנו פוגשים פער במציאות הרבה פעמים בין הבריא למשל לבין הטעים. בין הפנימיות של אנשים מסוימים לבין החיצוניות שלהם. אנחנו מכירים את הפער הזה. אנחנו מכירים עמים מסוימים שהם שיא הרשעות, אבל כשמסתכלים עליהם מבחוץ, הם נראים, המדרכות שלהם נקיות, יש להם עניבה, הם נורא מנומסים, הם מאוד, הם מאוד פוטוגנים, הם מאוד, כן, ההופעה שלהם בעולם היא הופעה מאוד מסודרת, מנומסת, הם יכולים להיות מאוד מאוד מתורבתים, אבל אנחנו באמת יודעים שיש עמים מסוימים שהם מבטאים את שיא הרשעות, וזה לא תמיד בא לידי ביטוי. יש פער מאוד גדול בין הפנים לבין איך שזה יוצא אל הפועל. גם באוכל אנחנו מכירים את זה. יש מאכלים שנראים נהדר, שאפילו הם נורא טעימים, ודקה אחרי שאת גומרת לאכול אותם, את מרגישה כאב בטן, את מרגישה מה זה רע. יש פער בין הדבר עצמו לבין מה שזה עושה לך, כן? בין בלוטות הטעם לבין הערך הקלורי או הבריאותי של אותו מאכל. עכשיו, בפורים, בחג עצמו, בפורים, הפער הזה בין פנים לחוץ מגיע אל הקצה.
זאת אומרת, אומרים לנו, זה לא סתם פער, זה הפער הרחוק ביותר שיכול להיות, זה פער של היפוך. זאת אומרת, זה לא רק שיש פער בין הפנים לחוץ, אלא שהפנים הוא בדיוק ההפך מהחוץ. בגלל זה אחד השמות של מגילת פורים זה מגילת ההפך. בפורים הרעיון הזה של פער בין הפנים לחוץ בא אל הקצה. וברגע מסוים אחד קורה ההיפוך הזה. פורים הוא כל כך גבוה כי הוא מביא בעצם את הרעיון של העולם הזה, שיש פער בין הפנים לחוץ. ובפורים יש לנו הזדמנות לגעת ברגע של ההיפוך. יש רגע אחד בפורים שבו הרע והטוב מתהפכים, והוא קשור לנקודה של השחרור. שבפורים הטוב והרע מגיעים לנקודת האפס.